העמיתה הנאמנה של עיתון הארץ במאבק למען השלום והדמוקרטיה. במה שלא. תודה רבה לכם. ממשלות ישראל הכריעו כבר, ללא משאל עם, שישראל היא מדינה מהירדן לים, בה שוררת הפרדה בין שני עמים. עם אחד, שהוא העם היהודי, שולט בשני, שהוא העם הפלסטיני. הוא מנשל אותו מאדמתו, בכוח הזרוע, תחת כידוני הצבא, מקים התנחלויות לרוב שהן מובלעות לישראלים בתוך שטח הגדה, וגם מחקיקה פורמלית, כנסת ישראל לא הניחה ידה, ראה למשל שם חוק ההסדרה. המדינה הדו-לאומית, נוסח ישראל, היא כבר כאן. לא מדובר על משהו דמיוני שיהיה פעם, הוא פה, הוא עכשיו. הפגיעה בפלסטינים היא ברמת זכויות הפרט וברמה הקולקטיבית בזכותם להגדרה עצמית. ככל שמדובר ביהודים, אין הפרדה בין ישראל לגדה. זה תא שטח אחד שיש בו דמוקרטיה ליהודים ומשטר צבאי לערבים. ישראל משלמת מחיר יקר ביותר על מצב דברים זה. חל פיחות של ממש בדמוקרטיה שלה, כמו שאתם רואים, אני קצת פחות מתפעלת ממנה מאשר מי מקודמיי כאן. הלגיטימציה שלה בעולם פוחתת והולכת, ואזרחיה וחייליה סופגים טרור אלים ורצחני בלתי פוסק. בהיעדר אופוזיציה לוחמנית למען הגנת הדמוקרטיה הישראלית והגנת זכויות האדם של הפלסטינים, נותרו ארגוני זכויות האדם וארגוני החברה האזרחית המשותפת ליהודים וערבים זוהרים בבדידותם. הם היחידים כמעט שלוחמים למען הדמוקרטיה בישראל שלא תיקון ללא שינוי המצב המדיני. הם עושים זאת באומץ ובהירות ותוך סיכון אישי. המאבק של ראש הממשלה נתניהו ושריו בחופש הביטוי בישראל, בחופש הביטוי הפוליטי, בחופש המחשבה, היצירה והאומנות ובבית המשפט העליון הוא קולוסלי. בהתחלה הוא היה בשיטת הסלאמי, חוק החרם, אם אתם עוד זוכרים, חוק הנכבה, חוק הנאמנות, חוק העמותות, חכו, זה לא ורסיה האחרונה, כל זה נחלת העבר. היום הפך המאבק של הממשלה בחברה האזרחית בישראל לברוטלי ממש. אתמול התבשרנו שעכשיו מבקש ראש הממשלה לחסל כליל את ארגוני זכויות האדם שעיקר המימון שלהם בא ממדינות זרות. לא אויבות, לא עוינות, כאלה שמספקות גם נשק לישראל, כמו ארצות הברית וגרמניה, אבל הצורך הזה הם מדינות זרות. כמובן שמי שיפגע זה רק עמותות השמאל. עכשיו מעז נתניהו לעשות את מה שהוא לא העז לעשות בתקופת אובמה. באותה תקופה ארצות הברית בעצמה התערבה כאן בממשלת ישראל כדי למנוע ממנה מי לשנות את חוק העמותות בצורה שתפגע ממשית בארגונים. ולכן בסופו של דבר חוקק חוק שבעיקרו עוסק בשני עניינים. עכשיו כאשר השוטר האמריקאי נעלם מהזירה ומי שנותר לשמור על זכויות האדם למרבה החרפה, סליחה שאני אומרת את זה, הוא דונלד טראמפ, אז אין מי שיעשה את זה, והשטח פתוח ונדמה לו שאפשר לעשות מה שרוצים. הוא אפילו היה מוכן ועשה, התערב אצל ממשלה זרה, שאם היא לא תחרים את נציגי הארגונים, הוא יחרים אותה, אמר ועשה. המאבק של שר התקשורת בעבר, ויש טענות שהוא גם בהווה, שהוא נתניהו בעצמו, נגד התקשורת הוא מאבק אישי ממש. והוא לא זקוק להרבה תזכורות. המטרה היא לפרק את השירות הציבורי,
לאיים על אנשיו שתעסוקתם נתונה בידו בעצם, לסכסך אותם איש נגד אחיו, והעיקר שזאת המטרה המרכזית, שהשירות הציבורי יחלש כדי לסתום פיות ולאשר את עובדיו ככל שנתניהו יכול, עם מדיניות הממשלה. המאבק של ממשלת נתניהו איננה עוצרת באדום. רק שמענו על הקוד האתי של בנט, שהוא דרך שקופה לדעתי, בלתי חוקית לדעתי, ופוגעת אנושות בחופש הביטוי והבעת הדעה בישראל, שמשתמשת בציניות. שמשתמשת בציניות, בטיעונים של הגנת הדמוקרטיה כדי לעקר את חופש הביטוי הפוליטי מתוכן. מהלך שנראה על פניו, לי לפחות, שימוש חורג בסמכות שלטונית. המאבק של שרת המשפטים מהבית היהודי בבית המשפט העליון הוא בלתי פוסק. היא מאיימת בשינוי הכללים על נשיאת בית המשפט העליון, הן בשינוי כללי בחירת שופטים והן במינוי נשיאה לבית המשפט, העיקר לאכלס את בית המשפט העליון במי שהשרה חפצה בעיקרו. לשרת התרבות יש רשימת מכולת של עצמה. היא מרשה לעצמה להתערב, גם כן, לפי דעתי באופן בלתי חוקי, בתכנים של יצירות תרבותיות, כדי לקבוע מה יישמע על במותינו, ובעיקר מה לא יישמע. איזה תיאטרון יקבל מימון? לפי מיקומו הגיאוגרפי, בשטחים או לא. המצב שאני מתארת הוא גלוי לכולנו, והוא חותר עמוקות תחת המשטר הדמוקרטי בישראל. והשאלה שכל אחד מכם שיושב כאן, שאולי הביאה אותו הנה, היא איך מתמודדים עם זה, מה ניתן לעשות. אני רוצה להציע שתי דרכים. דרך אחת היא דרך פוליטית, כמובן לא תחת הכנפיים של הקרן החדשה לישראל. הגיע הזמן שתוקם מפלגה דמוקרטית, שתלכד לתוכה כל מי שרק מוכן להיאבק למען מדינה דמוקרטית ושואפת לשלום, או לפחות להפרדה בין ישראל לבין העם הפלסטיני. מפלגה שתחבר אזרחים מכל סוג, אשכנזים מזרחיים, חילונים ודתיים וערבים. מי שעקרונות הקמת המדינה חשובים לו והוא מבין שהם בסכנה קיומית. שאנחנו חיים היום על חשבון דור העתיד של ילדינו. שאם אנחנו חפצים להבטיח את עתידם, עלינו להפשיל שרוולים, כל אחד כאן, כל מי שהעניין בוער בעורקיו והוא חש אחריות כלפי משפחתו. הדרך השנייה שאני מציעה היא דרך החברה האזרחית. לחברה האזרחית יש כוח רב שעדיין לא מופעל במלוא הקיטור. רק לדוגמה, אני יכולה להביא את ההסתדרות הרפואית שמסרבת להתיר לחבריה להכיל אסירים בכפייה, לאמנים שסרבו להופיע בפסטיבל אקו עקב ביטול מופע העירום על ידי מרובים. האיום של ראש הסתדרות הסטודנטים, שאם יאומץ הקוד האתי שכתב אסא כשר, תפרוץ שביתה כללית באוניברסיטאות. כי זהו קוד לסתימת פיות. אני מציעה לארגוני המרצים להצטרף לסטודנטים. אני מציעה לכם שאם יאומץ הקוד האתי על ידי שר החינוך, לדעתי, תוך חריגה מסמכותו, יודיעו כל המרצים שאם ינקטו צעדים נגד מרצה אחד, כל האוניברסיטאות יושבתו. הצעדים שאני מציעה לנקוט הם צעדי מחאה חברתית. אני לא מציעה את עיקר המאבק לשים על בית המשפט העליון. אני מסכימה שהמצב שלנו קשה, שהממשלה הזאת פועלת נגד אזרחיה ונגד האינטרס הציבורי של מדינת ישראל. אבל הכל בידינו, עדיין. אם החברה האזרחית על ארגוניה תתלכד ותציג עמדות ברורות וקווים חוסמים, היא תעצור את השתוללות הממשלה. אם אנחנו אוהבי מדינת ישראל, שמבקשים לסלק את הרוח הרעה הזאת מהמדינה שלנו, את השנאה והפחד שהממשלה הזאת זורה בכל מקום, שמבקשים להחזיר לה חלק מהתום שהיה בה, מהסולידריות החברתית, נדע לאחד כוחות
איש לא יוכל לנו. הרי אנחנו העם. ישראל זה אנחנו. תודה רבה. שמעתי פה את שר החינוך בנט, שבאמת יש לי הרבה מה להגיד על מה שהוא אמר, ואם אני אגיד באמת לא תגיעו לארוחת צהריים. אבל בכל זאת, דבר אחד אני רוצה להגיד, שהדבר הטוב היחיד, מקווה שהעם השוקן לא יכעס עליי, שהדבר הטוב היחיד שאני יכולה לומר על הנאום שלו, זה שהוא בחר לשאת את נאומו בכנס שממומן בחלקו על ידי הקרן החדשה לישראל. אתם כבר יוצאים לארוחת...